אחד אחר לא מכיר. אני רוצה להזמין לבמה את נירה פרדקין לספר לנו קצת על ביאליק. אנחנו חוזרים תמיד לביאליק איכשהו. בת 76, מתגוררת בירושלים, גם גמלאית של משרד החינוך, הייתה מורה ומדריכת מורים, הגיעה לפרויקט בזכות כתבה בעיתון, ומתנדבת אצלנו מאז 2004. נירה, בבקשה. אני מעוניינת לספר על הנושא של הספר ויהי היום. ויהי היום, קובץ האגדות מאת ביאליק, הוא פנינה ספרותית, גם מבחינת הערכים הספרותיים, אנושיים, לשוניים, אבל הספר נופל בין הכיסאות. בשביל המבוגרים זה אגדות לילדים. בשביל הילדים, טוב, מי קורא היום? עוד בלשון מקראית מליצית. אבל לי אישית, יש רומן עם הספר הזה מאז שהייתי ילדה. רומן בהמשכים ובהפסקות. אז כשהייתי ילדה חזרתי וקראתי את הספר. באותו זמן ילדים עוד קראו ספרים בלשון המקרא. לא קראתי את כולם, אבל חזרתי וקראתי. כסטודנטית לספרות, השוויתי חלק מהסיפורים למקורות לפיהם ביאליק כתב אותם, וגם מה עשה ביאליק עם אותם הסיפורים בספר האגדה של ביאליק רבניצקי. כמורה לספרות ילדים בהכשרת מורים וחברה בצוות של כותבי תוכניות לימודים, אנחנו הכנסנו את הסיפור הזה לתוכנית העבודה ולתוכנית הלימודים. כך, כשפרויקט בן יהודה העלה את ביאליק על הרשת, דבר ראשון חיפשתי איפה ויהי היום, לא היה. בכנס הראשון של פרויקט בן יהודה במכללת שנקר, זה היה נדמה לי 2005. כן. שאלתי את אסף, מה אם ויהי היום? הוא אמר לי, יהיה. כעבור כמה שבועות הבנתי מה זה יהיה. הוא פנה אליי וביקש שאני אשתלב בהקלדת הספר. דבר ראשון נבהלתי. אני וניקוד הייתי בטוחה שאני אעשה שבע שגיאות בכל מילה. אבל לא הייתה לי רשות לסרב, אני הרי שאלתי מה אם ויהי היום. טוב, אז קיבלתי על עצמי לעבוד על הספר. הייתם צריכים לראות בהתחלה איך אני ישבתי. כל מילה הייתי צריכה להשוות עם ההדרכה, ההוראות שקיבלתי מאסף, איך מנקדים. מה שעוד קרה לעתים קרובות, כדי לעבור על הניקוד צריך ללחוץ על מקש על קפלוק. הרבה פעמים אחרי שניקדתי שכחתי לשחרר את הקפלוק, ואז פתאום גיליתי שאני כבר שורה שלמה הקלדתי, וזה לא לעניין. אבל באותו זמן ראיתי גם, שאומנם אני לא אקבל על עצמי לנקד, אבל מאוד חשוב שמי שמנקד יהיה פחות או יותר מודע לעקרונות הכלליים. אז ככה אני ישבתי וכל הזמן אמרתי לעצמי, אז זה דגש קל בבגד כפת בהתחלת המילה. אבל אם זה מופיע אחרי מילה שנגמרת באותיות ההוי, אז אין דגש קל. אבל יש מילים שיש דגש קל אפילו שלא חשוב כרגע למה. על כל פנים אולי גם קצת לימדתי ניקוד. בעיה אחרת שהייתה לי הייתה שהרבה פעמים ב... שניים, שלושה ספרים, יש ניקוד אחר. אבל הכלל היה, לקחתי ספר מסוים, הוא הצטיין באותיות גדולות ובהירות, והלכתי לפי הספר. אבל אני אתן דוגמה אחת של ניקוד שממש התבלבלתי.
בסיפור דוד והמשוגע מסופר לפי מה שמוכר לנו מספר שמואל על בנות ישראל ששרות לאחר שדוד היכה את גוליית. היכה שאול באלפיו ודוד בריבבותיו. והבית מנוקדת בחטף פתח. מה פתאום חטף פתח בבית? הרי חטף פתח מופיע רק... הלכתי לבדוק את זה במהדורה אחרת של ויהי היום. חטף פתח. הלכתי לספר שמואל, שממנו זה נלקח. שווה. אבל הכלל הוא, וזה היה אחד הכללים שקיבלנו, אני הולכת לפי הספר, אני לא מתקנת, אין לי זכות לתקן. אז אם אתם תפתחו היום את ויהי היום באתר בן יהודה, אתם תראו שהבית מנוקדת בחטף פתח. למה? אולי מישהו ידע להסביר לי, אני לא יודעת. הערה נוספת, מכיוון שהקלדתי סיפור אחרי סיפור אחרי סיפור, קיבלתי תובנה חדשה לספר, אפילו שהכרתי אותו כל כך טוב. וזה במיוחד באשר לדמותו של שלמה המלך. אבל זה נושא לשיחה אחרת, באורך כזה. אז רק הערה אחרונה. לפני 3 שנים, לפני שהיה, אני כבר גומרת, לפני שהיה הכנס הקודם שלנו, גם אז היה שבוע ספר העברי, בירושלים הלכתי לחפש, לראות, ראיתי ספרים של ביאליק, אבל לא היה ויהי היום. השבוע הלכתי עוד פעם לחפש, לא ראיתי בכלל ביאליק. תלכו תנסו למצוא אותו. אבל באתר בן יהודה הספר נמצא, זמין, כולל ויהי היום. תודה רבה.